כשאני חושבת על הפגיעה ואני חושבת את עצמי כנפגעת גילוי עריות, אני חושבת את עצמי כמו בובה ששמו לה פצצה ופתאום מישהו לחץ על הפצצה ועשה וכל החלקים הלכו להם לכל מיני מקומות. בכל החיים שלי מה שאני מנסה לעשות זה כאילו לאסוף את החלקים. את ההתמודדות עם הפגיעה שלה עשתה מאיה באמצעות היצירה. תחילה באמצעות הצגת יחיד בה היא מספרת את סיפורה. אחרי כל הצגה היה מה שנקרא כמויות של נשים, או שפתאום הם נזכרו מהפגיעה כשהן היו קטנות, או שבעצם הן מדברות על הפגיעה לפחות להיות בסוג של פורום. שם הבנתי ממש באופן מאוד ברור, הנשים האלה השתיקו את עצמן גם במשך 30 שנה, 40 שנה, 50 שנה, ואם הייתה אפשרות אולי לדבר איתן בגיל צעיר, אז אולי הדברים היו יכולים להיות קצת אחרת. את האפשרות האחרת מנסה לייצר מאיה באמצעות ספר הילדים שכתבה סקאי השמי קול. הספר מסייע להורים ואנשי חינוך וטיפול לאתר פגיעות מיניות אצל ילדים וילדות. לצאת לבד מסוכן מאוד לתת לילדים. כאילו, כל המסוכן קורה בחוץ. אוקיי? ככה אנחנו מלמדים גם כן את הילדים שלנו הרבה פעמים. המסוכן תמיד בחוץ, לא משנה מה זה החוץ הזה. אז לא, חבר'ה, קורה פה. ואם קורה פה, יש לנו תפקיד לעשות משהו עם כל זה. באישה לאישה התקיים פאנל בעקבות הספר, בו הוצגו מספר נקודות מבט על נושא הפגיעה המינית. הזנות היא המשך ישיר של הפגיעה, אין לי בכלל ספק. מה שקורה באמת במשפחות שלהן, גם שהאימא באמת הייתה מושתקת והאימא הייתה בעצמה שורדת ונפגעת, וגם שהפוגע הפך לאדם היחיד שהייתה להן איזושהי תקשורת איתו ואיזושהי קרבה. ומהמקום הזה הן יוצרות הקשר חזק מאוד בין הקרבה והמגע ובין הפגיעה והניצול והאינטרס. אני ממש מרגישה שזו אחריות שלנו להפסיק את זה. למאיה חשוב שהספר יגיע לקהל רחב כדי לשים סוף לשתיקה מרובת השנים האופפת את נושא הפגיעות המיניות בילדים וילדות. מי שמשתיקה ושמי שמשתקת הרבה מאוד את הנושא הזה זה אנחנו הנשים. כשהתחלתי עם הספר ופגשתי קבוצות של פסיכולוגים, של מטפלות בדרך כלל, אוקיי, פסיכולוגיות, הם אמרו, מה פתאום זה? מה פתאום לדבר? ואם אני אקרא את הספר והילדים לא נפגעו, אז מה יקרה? נכון? הם כבר יפחדו. לא נדבר על סמים כי הם לא יישנו, לא נדבר על סקס כי הם לא יעשו, לא נדבר על פגיעות מיניות כי זה יקרה, אוקיי? הדבר הזה שאנחנו משמרים כל הזמן, משמרות את הדברים האלה, זה חלק ממה שקורה עדיין בחברה, שבדיוק אני חושבת שאותו דבר שקרה לפני 5,000 שנה, קורה בדיוק היום. אם אני אאמין במה שאת אמרת, אז אני כנראה לא אבוא מחר לעבודה, אז אני אומרת עכשיו, ברגע זה, שיש שינוי. אני רואה אותו יום-יום על הקו סיוע, אנשים שמתקשרים קרוב יותר, מהר יותר, על הסימנים הראשונים, על הנורות הזרה הראשונות. הסיפור הוא סיפור שמערכת המשפט לא מבינה עדיין פגיעה, לא יודעת לדבר פגיעה, לא יודעת לדבר על פוסט-טראומה, על צרכים של נפגעת. מצד שני, היא לומדת. זאת אומרת, יש איזשהו אור קטן ככה, איזה פנס קטן בקצה המנהרה. צריך להבין שהקונספט של ילדה יושבת מול חוקרת ילדים ולא מול חוקרת משטרה. ואז חוקרת הילדים לוקחת את החקירה הזאת ומביאה את זה לבית המשפט במקום הילדה. מה זה התקדמות? זה סדק בלב הרעיון הכי בסיסי של הליך משפטי. סקאי, לאף אחד אסור לפגוע בך. אני כל כך שמחה שסיפרת לי, את כבר לא לבד. היא לא מבטיחה כלום. זאת אומרת, גננת, אנחנו לא יכולות להבטיח שום כלום שלא יקרה. אבל כן יכולות להבטיח רק דבר אחד, שאנחנו נהיה איתו. זה החשוב. שמהיום והלאה היא לא לבד שם מול העולם, ושכן אנחנו יכולות להיות איתו.